דוקטור יעקב גרינשפן, הוא דוקטור לפסיכולוגיה קוגניטיבית, אבל בכלל עוסק בתחום של עיצוב חוויית משתמש. דוקטור גרינשפן היה אצלנו בסטארט-אפ קלאס לפני משהו כמו חודשיים, ובביקורות שקיבלנו היה ההרצאה הכי מוצלחת שאירחנו בכיתה. אז אני מציע לכם לשמור את הטלפונים בשלוף, כי הוא אמר לי שהוא מכין לנו כמה הפתעות. גרינשפן, הבמה שלך. טוב, תודה רבה. לא כל כך הרבה הפתעות, אל תחכו לי יותר מדי. יעקב גרינשפן, דוקטור לפסיכולוגיה קוגניטיבית. חבר'ה, שקט, בבקשה. אני קצת היפראקטיבי, אז כשאני אלך יותר מדי תעצרו אותי, בסדר? גם אני מושג משה. ואני רוצה לדבר איתכם בכלל לא על ביולוגיה ולא על ריח של פו. מה שאני רוצה לדבר איתכם זה למה אנחנו גזע כזה נעול בתוך המסגרות שלנו, הגזע האנושי. וקודם כל מילת הזרה, אני מספר רק על עצמי עם הניסיון שלי, אין לי פה איזושהי תורה גדולה, אני צועק, נכון? אין לי פה איזושהי תורה גדולה או מדהימה, זה הגודל האמיתי, הטבעי שלי, לא יותר מזה, התמונה שמשמאל, מימין, סליחה. זה אני, אז אני רק חולק את הניסיון שלי, אולי יעזור לכם, אולי לא. ובואו נדבר לרגע על הבעיה. והבעיה הראשונה שלנו מתחילה מזה שאנחנו גזע נורא נורא נעול, אבל אנחנו נקראים הומו סאפיאנס, משום זה את הגולגולת שלנו, זה. אוקיי, זו הגולגולת שלנו, ואנחנו האדם החושב, תשכחו מזה, אנחנו האדם הנעול, אנחנו הומו לוקוס, אנחנו נעולים שחבל על הזמן, אנחנו בתוך המסגרות שלנו, בתוך הקופסאות שלנו, לא מצליחים לצאת. והנה דוגמה קטנה, זו אבן, פעם הרגנו אנשים על ידי זה שזרקנו אבנים אחד על השני. אז השתפרנו, והמצאנו את הקפוטלה שזרקה אבנים יותר רחוק, אבל עדיין זרקנו אבנים כדי להרוג אחד את השני. ואז השתפרנו, ועשינו תותחים שזורקים כדורים או אבנים יותר רחוק להרוג אחד את השני, והנה תמונה ממלחמת העולם, אני סובב את זה אליי, מלחמת העולם הראשונה, שבה רואים חיילים צרפתיים משתמשים בקפוטלה מלפני 2000 שנה כדי לזרוק רימונים. 2000 שנה ועוד לא למדנו איך להרוג אנשים בצורה יותר טובה, די אבסורד. תחשבו על זה רגע. אנחנו מתמחים בלהרוג אנשים. קטע הזוי לחלוטין. אל תהיו בשוק, זה בסדר, יש לי פוינטה. וגם כשאנחנו מנסים להיות יצירתיים, אנחנו לא מצליחים. הנה מישהו שחושב שנורא יצירתיים, שתי בחורות מקסימות, ועשה עניבה מקסימה, שבסך הכל נראית מזעזע. ואנחנו לא מצליחים לצאת מהקופסה שלנו, וכדי להבין למה, צריך להבין שני דברים. יש שני מונחים, כשאני נותן את ההרצאה הזו באנגלית, נורא קשה לי, בעברית זה קל. יש וואו ויש וואלה, נכון? יש וואו, שהדברים מתפוצצים, דברים נהדרים, זיקוקים, הכל נהדר. הגרפיקה מקסימה, ויש וואלה, שאת אומר, נפל לי הסימון. רוב הקריאטיביות שאנחנו מנסים לעשות מוקדשת לוואו. בעוד שאנחנו צריכים לחשוב על הוואלה, וזה בדיוק מה שאני הולך לנסות להראות לכם עוד שנייה אחת. ונתחיל מהשאלה, למה אנחנו כאלה נעולים? ולעניות דעתי אנחנו נעולים בגלל מונח שנקרא mental models, ואני מיד מסביר. מכירים את המקום הזה? תל אביב, שם ליד קרליבך. פיצה צרפתית על גחלים. אל פיליפ, נכון. אין לי מושג מה אני הולך לקבל שם. מישהו הזמין שם פעם משהו? מה מקבלים? פיצה? הבנתי. אוקיי, יש לי בעיה של מודל מנטלי, ומה זה מודל מנטלי? הנה הגדרה, סליחה, לאקדמיה לרגע. The user mental model of a system is a rich and elaborated structure. ישר אתם יודעים שיש שם פסיכולוגים. רק פסיכולוגים יכולים להגיד מבנה עשיר ומפותח, שזה לא אומר כלום, בסדר? אבל ההמשך דווקא אומר הרבה. ההמשך אומר שמסביר ליוזר מה המערכת מכילה, how it works and why it works that way. נראה לכם קצת משעמם, אז בואו נעבור למשהו אמיתי. מה זו כרכרה? כרכרה זה מין כזה דבר שיש לו 4 גלגלים, יש לו מקור כוח מקדימה, נכון? יש לו נוסעים מאחורה, ויש לו נהג בין הנוסעים לבין המנוע או בין הכוח. נשמע לכם מוכר? ברור, מכונית. אם נסתכל על מכונית. למכונית יש 4 גלגלים, יש לה מנוע מקדימה, נוסעים מאחורה, ונהג ביניהם. הגיוני? ברור שלא. זה לחלוטין לא הגיוני. בזמן תאונה המנוע נכנס לתוך תא הנוסעים ועושה שם שמות. לקח 20 שנה של אינג'ינירינג עד שלמדו לי איך שהמנוע ייכנס מתחת לתא הנוסעים. זה לא הגיוני. למה מכוניות נראות כמו כרכרות מלפני 400 שנה? כי אנחנו מפעילים את המנטל מודל שיש לנו, שאנחנו באים לעשות דברים חדשים. כל פעם שאנחנו באים לעשות משהו חדש, אנחנו מפעילים איזשהו מודל מנטלי שיש לנו. וזה מודל מנטלי. מה המערכת מכילה? למה היא מכילה את מה שהיא מכילה? איך היא עובדת ולמה היא עובדת כמו שהיא עובדת? עושים מכונית, אומרים לעצמנו, רגע, מה זו מכונית?
זו קרקרה. מה יש בקרקרה? מסוסים, בסדר, זה יהיה מנוע, וההמשך ידוע. אתם מכירים את זה גם מחיי היומיום שלכם, אני מדבר מהר מדי? זה בסדר? צהריים בכל זאת. מה הגברת הזאת אומרת? תקשר אליי, נכון? למה היא עושה תקשר אליי? כי פעם היו טלפונים. מי ראה בשנת המס חולפת הפרקסת? מעט, פחות מחצי מהכיתה. היא הייתה צריכה לעשות תקשר אליי. ככה זה, נכון? אז למה אנחנו עושים ככה? מה, אנחנו מפגרים? לא, אנחנו נעולים. יצא בעצם חרוז באופן חפוז, לא חשוב. בקיצור, אנחנו נורא נעולים. בואו נסתכל על העולם הישן, בסדר? MS Word, מעבד התמלילים. אם אני רוצה לרגע להעתיק משהו ממקום למקום, מה אני עושה לו, או לגזור? אני עושה קאט, נכון? היה עושה קונטרול קאט, כן. אוקיי, גזרתי, שמתי בקליבורד ונושא פייסט במקום אחר, לא הבאתי דבק. בסדר? הגיוני, 2014, לעשות מעבד תמלילים שהוא בעצם דף נייר, זה הזוי. אנחנו נעולים לחלוטין. אני יודע שאתם בפאניקה, איך נצא מהנעילה הזאת? אז אני אעזור לכם עוד מעט. תחכו, זה יבוא. אבל אנחנו נעולים. יכולתם להגיד לי, זה היה העולם הישן, נכון? אז בואו נלך לעולם החדש, בואו נלך לגוגל פליי. טוב? מקום מספיק חדש? ואנחנו נשחק משחק. הבאתי אפליקציה מגוגל פליי. מה זה? מה זה? ומה זה? הבנו? מטורף! קנדי קראש! מטורף לחלוטין! עזוי! יש פה עכשיו סוכרות על הרצפה לטובת המרצה הבא. עוד רעיון, מי רוצה לבוא לעזור לי? איפה? תפתח לעזור לי, בואי. בואי לעזור לי. יש לי רמז, חבר'ה. יאללה, בואי. תחזיקי, לכי הצידה. אני ימני, לכי לצד השני. במה אנחנו משחקים עכשיו מהאפסטור? אה? יפה מאוד, תודה רבה. מחות כפיים לגברת. תודה רבה לך. הבנו את הרעיון, נכון? זה די הזוי. חבר'ה, זה הזוי ברמות מטורפות. המשחקים הכי רציניים, יש למקבילה בעולם הפיזי. תחרות. נרד מזה, לא חשוב. מכירים את המסעדה הזאת? אחלה מסעדה. מי שישלח לי בדואר אלקטרוני, הנה דואר אלקטרוני, תחום להוציא את המצלמה לצלם. מי ששולח אליי, שם של אפליקציה אחת, או משחק אחד, שאין לו מקבילה בעולם הפיזי, מקבל מני ארוחה זוגית. שלח אליי, נדבר. לא על המסעדה, אין אפליקציה אחת חוץ מכלי ניהול הדיסק פחות או יותר, וגם שם עושים איחוי הדיסק, כאילו אתה איזה תופר של טלאים, כן? אין אפליקציות בעולם כמעט עד כדי שאני מוכן לסכן ארוחה זוגית, לא איתי, תהיו רגועים, תיקחו את הבן זוג שלכם מי שאתם רוצים, שאין לה מקבילה בעולם הפיזי, וזה בגלל המודל המנטלי שאמרתי קודם. אנחנו ישר מנסים למצוא מקבילה איפשהו ואנחנו מתים. אז אנחנו כולנו רוצים לצאת מהקופסה וכולם רוצים להיות יצירתיים והכל טוב ויפה. ונפלא, השאלה הגדולה אם אנחנו באמת תמיד רוצים. אני בתור דזיינר, וזה המקצוע שלי, אני מתכנן מערכות מחשב, כל פעם אני שומע את הדבר הזה. תעשה לי משהו מגניב, יוצא דופן, תעשה לי משהו קול, משהו לבן, כמו אפל, כאילו, שאין את זה לכל עולם, דה? משהו שונה לגמרי, כמו אפל. ואז אני עושה להם משהו שונה לגמרי, כמו אפל, ואז אומרים, נהדר, לאף אחד מהמתחרים שלנו אין כזה. ואז אחרי זה אני מקבל את הטלפון שאומר, תשמע, בעצם, לאף אחד מהמתחרים אין כזה, זה קצת מפחיד, נכון? אז אולי בעצם לא נעשה את זה ככה. בוא נוריד ואתה מגבל, אתה מרגיש כמו כדור בייסבול שחטף מכה בראש. כי אתה גומר מחו איפה שהיית כל הזמן לפני. ובעצם הם לא כל כך מטומטמים. תקשיבו, מישהו זאת התמונה? אין סיכוי. פנדורה מביאה את הקופסה שלה. ואתה אף פעם לא יודע מה יצא מהקופסה כשאתה רוצה לחשוב מחוץ לקופסה. זאת תמונה של ג'ק אין דה בוקס, אוקיי? של צעצוע מהמאה ה-19 שהליצן קופץ. והליצנים יכולים להיות נורא מפחידים לפעמים. אגב, גם יש שם לפחד מליצנים, זה נקרא קולורופוביה. באמת, הפרעה נפשית ידועה, פחד מליצנים. הפרעה, לא צריך להגזים. ולפעמים לצאת מהקופסה זה רעיון רע. איני זוכה פרס דרווין, זה לא זה, כן? זה רק תמונה, לשנת 2008. אתם מכירים את פרס דרווין? זה אתר נפלא, לטובת אלה שלא מכירים, מי שהצליח להרוג את עצמו בדרך כל כך יצירתית שהוא לא התרבה ומזל שלא התרבה. שנת 2008, הנה זוכה הפרס, הוא רוצה לנקות את הארובה שלו. אבל המטטה שלו היה קצר מדי, אז הוא קשר אותו לשרשרת, עד לב הכל טוב ויפה. אבל זה היה פארט אולי, זה היה קל מדי, אז זה נתקע לו בארובה. אז הוא היה צריך משקולת, אז הוא הולך לגרז של הבית שלו, ומה הוא מצא שם?
זוכרים את הרימון של מלחמת העולם הראשונה? הוא מצא רימון. הביא מהצבא פעם, עודפים. ריתך אותו, עוד לא התפוצץ. לא התפוצץ. בא לנקות הערובה, לא סגר את האש כזה. ואז זה התפוצץ. והוא עף עם הערובה, שני בלוקים נחת על מכונית ליד. לא יודע מי יותר מסכן הוא, בני הזוג שלו, המשפחה שלו, בעל המכונית, אבל באופן עקרוני חיסל מכונית ואותו. אז לפעמים להיות יצירתי זה קצת בעייתי. אז מה למדנו עד לפה? אני אעצור לרגע את הרצף שלי. למדנו שקודם כל אנחנו נעולים, כי אנחנו תמיד חושבים בתבניות שאנחנו נורא נורא רגילים לחשוב בתוכם, בתוך שום מין מבנה כזה, ותכף נראה איך אנחנו לוקחים אותו, ומשתמשים בו כדי לפתור את הבעיה. ולמדנו שלהיות יצירתי לפעמים זה גם קצת מסוכן. אז מה עובד בשבילי כדי לצאת, אחרי העזרות האלו? כדי לצאת מהתקיעה, אני אומר, תאבדו את הברקסים בירידה. לכו, תשכבו מתחת למכונית הווירטואלית שלכם, תנתקו את הקבלים של ההידראוליקה ותעשו לירידה. עם פול גז, מתוך קפקה, לא חשוב. אתה מגיע לשער, אל תתען שער, הוא לא מעניין. השער לא היה לו קיים, הוא לא מעניין אתכם. תתעלמו מהמציאות. לא יודע אם אתם מכירים בודהיזם קצת, זה בודה, כן? בודהיזם אומר דבר נורא פשוט, יש את המציאות, יש אותי, ויש את איך שאני בוחר לפרש את המציאות. זה רק החלטה שלי. זה אין מציאות באמת, יש איך אני מחליט, בוא נסוכריות פה מזעזע, איך אני מחליט לפרש את המציאות, או כמו שאני תמיד אומר, reality is highly overrated, תתעלמו מהמציאות, זה הטיפ הראשון שלי אליכם, והנה דוגמה, עוד פעם במלחמת העולם הראשונה, זה הסכר בקולורדו, אבל לא משנה, זה סכר, הם רצו להפציץ, האנגלים רצו לחסל סכרים, בגרמניה, על כל מיני מקומות. ושום פצצה שמטוס באותה תקופה יכול היה לסחוב, לא הייתה יכולה לקעקע, איזו מילה יפה, את הסכר מהכיוון הזה. היא רק הייתה שורטת אותו. בעיה בלתי פתירה מבחינת בעלות הברית. עד שבא לשם מישהו חכם ואמר, אוקיי, זה הלנקסטר, זה המפציץ הבריטי הרשמי של אותה תקופה. אנחנו נעשה פצצה אחרת לגמרי. היא נראית כמו חבית, ויש לה פה מנוע חשמלי. ועכשיו היא מתחילה להסתובב. ואז, כשזורקים אותה, היא מקפצת ככה, זו תמונה מהתקופה, מקפצת על המים, מקפצת, מקפצת, עד שהיא פוגעת בסכר. הנה היא פגעה בסכר, מכיוון שהיא מסתובבת, היא יורדת לתוך המים למטה, ועכשיו המים נותנים קונטרה ומתפוצץ בתוך המים, והסכר נהרס. זה חבר'ה שאמרו, אין מציאות, לא מעניינת אותי, והם הצליחו לפתור את הבעיה, זו התוצאה. או במילים אחרות, מי ש-ADHD כמוני, ואני באמת ADHD, תשאירו את הריטלין בבית, במקום לקחת ריטלין 10 מיליגרם, קחו ADHD 10 מיליגרם. תהיו קצת היפראקטיביים, זה עוזר מאוד. אל תעשו ברקס לחשיבה, יש פה איתי. שנעשה את המשאל הקבוע שלי, מי היפראקטיבי שירים את ידו? הלאה, וואי. ונעשה את הניסוי הידוע שלי, מי מבינו אותי שאני מדבר הפוך? מי היפראקטיביים? תהם ומינים טועי? אני אדבר פוך שחב. אם ומין טועי? פא אחד. פיה מאוד. נמשיך. אוקיי. לא רק רציתי לבדוק, זה ניסוי שאני תמיד עושה, תתעלמו, לא חשוב, לא מעניין. אוקיי, או כמו שאמר המשורר החביב עליי, TSL, להיות באמת המשורר החביב עליי, לכו בזיכרון לפרוסדור שלא הלכתם בו, לעבר דלת שאף פעם לא פתחתם. תתעלמו מהמציאות, בקיצור. אז זה היה הטיפ הראשון שלי. ובואו נעבור, אני רץ מהר מדי, לעת, זה בסדר? כן? אני פשוט, אוקיי. אוקיי, הטיפ השני זה טיפ של מטאפורות. לי זה עובד, ולמה אני מתכוון? פורר, מישהו שמע על פורר אפקט? אף אחד, אוקיי. פורר אפקט נקרא על שם הפסיכולוג הפסיכו-אמריקאי פורר כמובן, והוא בעצם מייסד כל האסטרולוגיה, כשאתם חושבים זה רגע לעומק. מה אמר פורר? שאם אתה נותן טקסט מספיק עמום על בני אדם, הם יהיו בטוחים שזה עליהם. כן, זה אפקט פורר. הנה דוגמה שכתבתי עליכם, כי אני מכיר אתכם. תקראו, אתם בני אדם חושבים, ללא ספק. זו התכונה המרכזית שמאפיינת אותך. בנוסף, לצד האנליטי הבולט, ניחן גם ביכולת רגשית גבוהה מאוד, על גבול החריגה, אשר לעתים גוררת פליאה אצל הצד השני. עכשיו ביניכם, between us girls, למי זה מדבר? יפה. זה אפקט פורר, זה עובד. ככה זה בני אדם, ככה אנחנו עובדים בתור בני אדם. אין מה לעשות, זה מה שקורה. ולכן, אפשר לנצל את זה, ואני טוען שאפשר באמצעות אפקט פורר, לא אפקט פורר, באמצעות התכונה האנושית, המופלאה, לקשור בין א' לב' שלא קשורים אחד לשני, להגיע לתוצאות נפלאות. הנה דוגמה. לקחתי את עץ החיים שאתם בטח לא מכירים, זה ספר קבלי של תלמידו של הארי, רבי ויטל, ואני טוען שאמס פיינט, לקחתי משהו נורא מוכר, אתם יודעים, הצייר הזה של ווינדוס, זה בעצם עץ החיים שמסביר איך העולם נברא. תתעלמו ממנו. אוקיי, אז מה כתוב בעץ החיים?
דע כי טרם שנאצלו כל הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא את כל המציאות. זה מה שכתוב שם באמת בעברית. אז אם ככה, כשאני מתכנן את הפיינט, אני מבין שבעצם אני צריך אור אינסוף, זה קנבס, לא? אז עשיתי קנבס. אתם כבר רואים לאן אני הולך. ואז היה כתוב שלאור הוא לא היה לו לא בחינת סוף ולא בחינת סוף, אלא הכל היה אור אלוהי פשוט השווה בהשוואה האלוהית, והוא האור הנקרא אינסוף. טוב, אז ישר אני בתור דיזיינר אומר, אם יש שר של אינסוף, אני רוצה לנווט שם, אז יש סקרולר. אוקיי? ואתם מבינים למה אני ממשיך, ומכיוון שיש לי עוד 4 דקות 38 שניות, אני קצת אדלג על זה, אבל הכוונה ברורה, ובסוף אפילו כתוב שם, וצמצם האור ההוא ונתרחק אל צדדי סביבות הנקודה האמצעית, ואז נשאר מקום פנוי ואוויר וחלל ריקנים מנקודה אמצעית ממש כזה. אם אתם עוד לא הבנתם, היה פעם אור מלא, ואז האלוהים השתבח, צמצם את עצמו כביכול לצידה, ובתוך הצמצום הזה שם אנחנו נמצאים. הכוכב שלנו, הפלנטה, אנחנו. כן? כולכם איתי? למדתם קבלה. לא חשבתם שתלמדו קבלה ב2.5, נכון? אבל יצא לכם, מה לעשות? אז אם פיניתי מקום בפנים, אז אני יכול לשים אובייקטים בפנים. והנה, עשיתי את הדבר הזה. עכשיו תקשיבו, זה עובד תמיד. אני טוען גם שלדוגמה פייסבוק זה עץ מטת תפוזים. זה לא משנה, זה מטאפורה אני אקח. האמת כן משנה. תראו, תפוזים הם אינדיבידואליים, אנחנו לא ענבים כאלה סקרים על אשכול כולנו, אנחנו אחד-אחד. טוב, אז צריך לעשות פרסונליזציה, הבנתי. Oranges were picked from group from the same tree. הם לא באו בעצמם, הם באו מקבוצה בעץ. אופה, בפייסבוק אולי כדאי לעשות קבוצות קצת יותר אינטליגנטיות ממה שיש היום. ולא רק זה, תפוזים מאותו עץ, זוכרים אלה שפה באלה, הם לא כולם אותו דבר, חלק הכימים היו באותו עץ פעם. נכון? אז איך זה יכול להיות שבפייסבוק כל החברים שלי באותה קרבה? זה מטורף. יש את החברים שלי ויש איזה, אני בעקרונית, כל מי שרוצה להיות חבר שלי בפייסבוק מאושר. יש אנשים שאני לא מכיר בכלל. לא הגיוני שמקבלו את אותו משקל כמו כל האחרים, נכון? זה עושה לי הרגשה רע. והנה פייסבוק זה עץ תפוזים. ראיתם? בלי שום בעיה. עכשיו תבחרו מטאפורה שאתם רוצים. אם זה המוצר שאתם חושבים עליו, וזה המטאפורה שאתם בוחרים אותו, סליחה, אז בעצם זה הקריאטיביות שלכם. למה? כי המטאפורה תמשוך אתכם מחוץ לתבנית שאתם נעולים בה במוצר. קחו למטאפורה מטורפת, היא לא צריכה להיות קשורה בכלום. חבר'ה, DNA זה בדיוק כמו דג מלוח. אין לי מושג למה, אבל זה דג מלוח. אני אוכל להסביר לכם אם אני קצת אחשוב על זה. זה תמיד עובד, זה לא יעזור כלום. ולא רק זה, גם אפשר לשלוט בזה. כי אתה יכול לעשות טעות מהסוג הזה, ואז המטאפורה שלך קטנה מידה, זה באמת מטופש. ואתה יכול לעשות עם הרבה אינספיריישן, ואתה יכול לעשות עם המון אינספיריישן, ואז אולי תקבל גם מוצר אחר לגמרי. בסדר? אתה יכול לשלוט כמה רחוק אתה הולך. כולכם איתי? אתם נראים לי בשוק. לזרוק עליכם עוד משהו? או ש... לא נגמר, יש לי רק כמה שריות של כדורים. אוקיי, הטיפ האחרון שלי, visual another walkthrough, זאת אומרת, עוד דברים שאתה... אני רגיל לדבר באנגלית קצת, לא חשוב. כאילו, דברים ויזואליים. אוקיי, למה הכוונה? רגע, תמיד אומרים לי שאני מבולבל, אז זה מה? הנה, אני עושה סיכום ביניים. התחלנו מזה שאמרנו למה אנחנו נעולים, עברנו וראינו טריק מספר אחד לא להיות נעול, וזה להתעלם מהמציאות, זוכרים? המשכנו לדבר על זה שיקחו מטאפורה אחרת לגמרי, והיא תוציא אתכם הנעילה, תזרמו איתה. ועכשיו אנחנו יכולים לדבר על טכניקה שלישית ואחרונה, של טיול ויזואלי. תראו, עד עכשיו היינו בטופ דאון, התחלנו במטאפורה דברים מלמעלה, והם משכו אותנו מלמטה. אפשר לעשות גם בוטם אפ, אפשר ללכת מלמטה וללכת למעלה. למה אני מתכוון? הנה, שיר, הדגשתם שיר, נכון? תיכנסו לעצמכם לדו-שיח איתכם. לכו למוזיאון, אני ממליץ מאוד על ראלי. יש מוזיאון ראלי בקיסריה, מישהו היה פה? שווה לכם, אומנות, אתם תמותו. תמותו, זה מוזיאון מטורף, לכו למוזיאון ותתחו להסתכל על תמונות. הבנתי את הרעיון, נגמר לי הזמן, אני צריך ללכת. הבנתי את הרעיון, שריפה. אוקיי, מה לעשות? נגמר, תודה. לכו למוזיאון ראלי בקיסריה, שווה לכם, זה בחינם אפילו, אתם סטודנטים בדרכם. מדהים, אל תלכו לגוגל לחפש תמונות, כי אתם מיד תהיו מונעים על סמך הדמיון שלכם, רע מאוד. אתם רוצים תמונות שיזרקו לכם out of space, בסדר? אז לכו למוזיאון, ושם במוזיאון תוכלו להסתכל על תמונות, תוך כדי שאתם חושבים איך זה קשור למערכת שאתם בונה. אלה סתם תמונות שצילמתי. ופתאום יבואו לכם רעיונות שלא חשבתם עליהם בחיים. מכיוון שאתם לא מאמינים לי, אז עשיתי ניסוי. הזמנתי 100 דיזיינרים מהסוג שלי לגוגל, אני שומע פעיל קצת בקמפוס תל אביב, ונתתי להם מטלה נורא פשוטה. אמרתי לכם, עופו מהחדר, קחו את הסמארטפונים שלכם,
תעלו לפייסבוק תמונות שאתם רואים ברחוב, או בבניין, איפה שאתם רוצים, שקשור לדואר אלקטרוני. הדבר הכי נדוש על הפלנטה, בכוונה בחרתי. אז 100 אנשים יצאו עם הסמארטפון שלהם לצלם תמונות שקשורות לדואר אלקטרוני. הרחוב מבחינתי הוא כמו מוזיאון, אין הבדל, זה אותו דבר. אז אחד צילם ואמר, צריך לדעת לטפל באימיילים כמו בכיבוי שריפות. ואחד אמר, צילם נתיבי תנועה ואמר, אם הייתי רכבת, בטוח הייתי מאחר עם ההודעה שלי. דקה זה המון זמן. ואז תן פריוריטי אינבוקס צ'אנס. ואחד אמר, לעשות ריפליי לגוגל זה כמו לטפס על עמוד מתח גבוה. ואחד אמר, למה זה לא פאן לשלוח דואר אלקטרוני? ואחד אמר, למה לא לעשות משהו לאקססביליטי וכך הלאה? אתם מבינים את הרעיון הכללי, נכון? צאו החוצה, זה פתאום ימשוך אתכם. אותו דבר, מי שאמרה פה, לא רואים פה, אין פה אבן עקומה, סוף כל סוף אחד מעניין. זה גם נכון לשידוכים דרך אגב, אבל לא חשוב. ובאופן עקרוני, דקה, כן? באופן עקרוני עשיתי ניסוי שני, הבאתי הרכב קאמרי, באמת, הרכב קאמרי עם התזמורת הפילרמונית דווקא ישראלית, ככה נראה גוגל בפנים, הבאתי די-ג'יי שעשה מוזיקה אפלה וכל אחד תכנן משהו. והתכנון היה זהה, כמובן, תתכנו מתן פידבק למלון שהייתם בו, כמו בטריפ אדוויזור וכדומה. אז הם הצירו כל מיני ציורים, זה אחד שצייר תחת מוזיקת רוק או תחת מוזיקה כבדה יותר, זה מישהו שעשה תחת מוזיקה קלאסית. אתם, בלי להבין בכלל מה הם עשו פה, זה לא משנה. אתם רואים את ההבדל, את הקווים הרכים, העגולים. אתם יכולים לראות מישהו שאמרנו לו לעשות קרוס, אז הוא אמר, טוב, אז אני אדרג את המלון, הוא היה מתוק, חמוץ, מלוח, אומר. ואחד אמר, בגלל ששמע מוזיקה, איך אני יודע אם משהו טוב או לא טוב, אני מוחא כפיים, נכון? אז בוא נמחא טאפינג על הטלפון הסלולרי שלי. אם נושא חזק, אהבתי את המלון. אם נושא חלש, אני אשנא את המלון. זה הרעיון שלא היה קורה להם, הוא לא היה בקונטקסט של לחשוב בכיוון לחלוטין אחר. ודיברנו מחיאות כפיים, הזדמנות טובה להגיד, לא, אתם לא צריכים את מחיאות כפיים, רק להגיד תודה רבה וסיימתי.